כן. היי, נעים מאוד. ספרי לנו קצת על עצמך. אני חן אבגנים, אני מרפאה בעיסוק ומטפלת בהבעה באמצעות הקלדה. עובדת כבר 20 שנה עם ילדים, מתבגרים ובוגרים על רצף האוטיזם. מתמחה בעיקר בהדרכת צוותים והדרכת הורים לבניית תוכניות חושיות, גם בבתים, בתוכניות ביתיות. אז מה זה הקורס הזה? אז בעצם לקחתי את כל הידע שצברתי, גם במסגרות וגם בתוכניות ביתיות, לכדי קורס דיגיטלי, שהקורס הזה מכיל גם מידע תיאורטי על מה זה ליקוי בוויסות חושי ועל היבטים ייחודיים שבאים לידי ביטוי אצל ילדים ובוגרים על רצף האוטיזם. ובנוסף יש שם גם שאלונים מותאמים שאנחנו משתמשים בהם כי אנחנו צריכים לדעת איזה שאלות לשאול. והחלק החשוב ביותר לדעתי זה העניין של איזה גריעה, כלומר איזה תוכנית אנחנו בונים. אנשים רבים נסו בקורס שלך, מה התגובות שקיבלת על הקורס? כן, אז הקורס רץ כבר קרוב לשנה. ובאמת עשרות אנשים רכשו את הקורס וקיבלתי כבר משובים טובים. ככה כמה דוגמאות של דברים שמאוד שימח אותי לשמוע. אז אימא שרכשה את הקורס שסיפרה שעכשיו פתאום יש לה רעיונות וכלים לפעילויות בשבת. היה להם מאוד מאוד קשה עם הילד בשבת ופתאום יש כל מיני דברים שהאחים עושים עכשיו ביחד, הם מצאו ככה את מקום איך לחבר, מאוד משמח. אז לאילו גילאים בעצם מכוון הקורס הזה? תראי, בעצם ליקוי בוויסות חושי היום זה חלק מהקריטריונים להבחנה של ילדים על הרצף. אני חושבת שכאילו הידע הזה הוא ידע חשוב בכל גיל, לכל גיל. אנחנו מסתכלים באמת על צרכים ועל קידום תפקוד וקידום קשב ואיזון ומיקוד, ובעצם אני ממש הייתי הולכת לפי צורך ולא